כן, היה לה, אוי, מה זה? מה קרה? הקדמת את זה בטעות. רגע, בואי, מה עשית? רגע, אל תתחילו! שנייה. אוקיי, סבבה, חזרנו. נעשה סטארט סט. תתחילו. בסדר. יאללה, הם התחילו. בואו נראה, אני לא יודע הרבה על הקזויה של שמאק. משר. משר? הגיוני קזויה אחרי הכל. משמעו הוא יודע איך לשחק אותו. הוא עדיין לא בשל לגמרי, אבל הוא משתפר איתו לאט לאט. יש לו את הקומבויים תחת שליטה או שמפספס אותם הרבה? בדרך. טוב, בינתיים סופר ג'ודה פשוט מתקמפר עם הספלטר שוט. הגיוני, אבל הוא גם שמאקס בעצמו לא מגיב במיוחד. כן, בעיקר עושה לייזרים שעכשיו סופר ג'ודה קורא. זהו, עכשיו הוא התחיל לעשות אפרוץ'. טרי. טרי. נכון. והנה עכשיו קרב קומבו. אגב, סופר ג'ודה נפתח לשמאקס פעם שעברה שהוא ציחק סנייק. די 2-0 די דומינטי גם עם אינקלינג. וגם עכשיו הוא נראה די דומיננטי. יאללה. אף נשאר שילד, לא מספיק. מחפש את האלקטריק, לא כל כך מוצא אלקטריק בינתיים. פסאי, פסאי, אני בוושט. מותר לי לעשות קומנטט עכשיו. כן, פסאי, בינתיים שמאקס די החזיר את זה. מסוכן, איקליק לא ככה יכולה להרוג טוב, שמאקס עם רייג' עם רייג' דרייב, תופס אותו עם ספלטר בומב איכשהו, לא עולה שאתה טוב ותופס אותו עם פורדר וזה ראשון ושלום לביאלוק aka פסאי, aka פסאי פסאי צ'וק. אז כמו שאפשר לראות, שמאקס מנצח. הוא לא ניסח לזמן קצר, אבל אז קזיה הפנד. כן, בינתיים סופר צ'וב בעיקר מתקמפר. הרבה ספלטר שוט, מחפש את הלייזרים שאוכל להניש, לעשות וויף פאניש. אתה יודע שבחיים הוא לא לקח משחק לסופר ג'ו? אני לא מופתע. כאילו סנייק אינקלינג זה מאוד מאוד קשה. לא, גם עם קזיה הוא לא... גם קזיה אינקלינג, גם קזיה אינקלינג. אני לא יודע מושחק נגדו עם קזיה בכלל. לא יודע, קיצר שמאק סנוב. כן, זה אני מסכים. הוא נוב, אוקיי? הוא נוב וחנון וטמבל. בכל מקרה, לא קורה הרבה, אתה בעיקר ניוטרל. הוא לא כך מצליח להשיג את הקוברג'ר שלו, מנסה להחיד על האפרקאט ובקושי מפספס. כאילו בכל מקרה אפשר להגיד ככה, סופר ג'ו זה כרגע הברקד אימון הכי גדול שלו. כן, זה אפשר להגיד. ואם הוא ינצח את זה, זה יהיה כיף לו מאוד. זה לא מעניין. וואי, כמה שנאה מאז שהגעת לפה. כמה שנאה על שמאקס מאז שהפנת. כן, כן. ובאותו זמן סופר ג'ו רוצה לחזור כנראה לטייטל של הווינר פיינלס. כן. שהיה לו מלפני כמה ימים. כן, לפני שני, נראה לי נום שעבר בעצם. לא. או שני נומים, אני לא יודע. מזמן מאוד. כן, או הרי שרייב דרך הבקר, וזה יחסל את סופר ג'ו ו... אבל קיצר, סופר ג'ו כנראה הבטיח לעצמו העונה מקום לפחות חמישי. אני יכול לראות את זה, אבל בינתיים בוא נתרכז במשחק. הלג'נד טרייפ. לא מצליח לתפוס אותו כך, לא היה ממוקם הכי טוב. לחפש את הרולר עכשיו די בכוח, ושמאקס סבלני. לא כך מעסיק הרבה מאלקטריק, האמת, הוא לא הנחית כמעט. בעיקר פשוט רוק קונברג'נס. שים לב איך ששמאקס מוביל. מעניין מאוד. זה אפילו מפתיע. בכל מקרה, הנה אלקטריק סוף סוף מצליח להשיג אלקטריק, לא מעסיק מזה כלום אבל. שמאקס נוב, הוא לא יודע לעשות פרפסטריק. והוא היה יכול לקחת פה את המשחק, ועכשיו הוא עומד להפסיד את זה מן הסתם. אז בוא נקווה בשביל שמאקס שהוא לא צ'וקר, ובוא נקווה בשביל סופר ג'ו שהוא כן צ'וקר, ונמשיך עם זה. תשמע, אני יודע, אני לא יודע מה להגיד על זה, זה נראה לי ביאלוק זה הטוקסיק, הדארק אלטר אגו של פסאי, כי הוא מלא שנאה בינתיים. אין מה לעשות, זה חובה. וואו. תמיד, בכל מקרה, הנה... יפה מאוד איך ששמאקס עושה נוטרל גטאפ ישר לתוך הגרח. וואו! נראה שלשמאקס אין פשוט שום כישרון כרגע, הוא פשוט הכל מזל. אפשר לדבר שנייה על ההיטציביליטי הזה? כמה זמן זה נמשך? זה כבר נגמר, הוא כבר עוד קפץ, הוא בא בדרך למטה. אבי? אבי? לא, דרגון אפרקאט. מה? הוא עושה פשוט אינביציביליטי דרך הפקר. אתה יודע שזה גם עושה טופרים?
כן, זה אני יודע. זה גם פוגע בלג'נג לכל דמות, נראה לי. לא, לא לכל דמות, אבל אני יודע שזה פוגע. בכל מקרה, 1-0 לשמקס. שמקי. אחת לפני זה שמקי, שכנראה הטאג פור יורי פועל לו, כי יורי נותן את הכוח הפנימי. פעם ראית ספייס ג'ם? פעם ראית ספייס ג'ם? לא. אולי הטאג הזה פור יורי הוא כמו החייזרים מספייס ג'ם שהוא שאב ליורי את היכולות קזויה. כן. בזמן ששמקס עכשיו עומד להגיע לווינר פיינלס, יורי הגיע צ'י כמו נוב, והוא לקח רנדום, כי הוא מפחד כנראה, הוא מפחד להפסיק לביאלו. תשמע, אם אתה רוצה שאני יעלה את כל הפעמים שהלכת כל מיני דמות מוזרות, אז... אבל לפחות אני לא משיג צ'י. היו ימים. לא. פעם אחרונה שלא השגתי טופ 8. כל עוד זה אחרי 2020 זה נחשב, אז קיצר בינתיים... בינתיים אפטילט. ובינתיים נראה שסופרג'ו לא יודע כלום. וזה מפסיד. שלא יודע. מה? למה? למה? היה שיחה על זה. בכל מקרה, שמקס. כן, שמקס לוקח יתרון טוב. עוד פעם, יתרון די גדול. האינקלי לא כל כך עובד לו. שים לב ששמקס... השינוי לכזה דווקא תרם לו לטובה בתוצאות, מסתבר. מסתבר שמחליפים את דמות יותר טובה, זה מה שקורה, אה? מה לא נכון בכלל? סניק הרבה יותר טוב. עוד פעם סופר ג'ו מנסס. הופה. כקשה לדום. סופר ג'ו כמעט עשה לו עכשיו פריים טראפ מאוד יצירתי. כן, בינתיים... בינתיים נראה שהם... מה, שמקס לא! לא! אני לא מבין את סופר ג'ו, למה הוא פשוט לא עושה אינק? נראה לי זה עושה לזה פיטה. הוא עדיין יכול לפגוע בו, זה לא קשור. כאילו, מספיק שהוא פוגע בו עם משהו והמלך הסטוק. וגם עכשיו הוא רוצה למנע מהרייג' דרייב, למרות שזה לא כזה יהרוג אותו. וואי, אני מה זה חושב שקזויה מעצבן עם ליד? קזויה עם ליד זה הדמות הכי טובה במשחק. פשוט שיש לו ליד, הוא קמפר והוא... כן, ואתה צריך להיכנס עליו, ולהיכנס לקזויה זה הדבר הכי גרוע שאתה יכול לעשות. בוא נגיד זה פח, זה לא פח. זה נורא, זה נורא ביום. אין הרבה דמויות שפשוט יכולות ללחוץ כפתורים על קזויה. אולי רק פוקס. פיקצ'ו, פיקצ'ו. אפילו פיקצ'ו לא יודע מה הוא יכול. רק פוקס. היחיד שיכול לחשוב עליו זה פוקס. לא יודע, סטיב יכול. אולי סטיב. רוי יכול. כן, לא, לא, רוי לא יכול. רוי כן. רוי מנצח את זה. מה? כן. זה הבן שופ הכי גרוע שלו. אני לא חושב. אני חושב שהוא מנצח. קזויה מנצח את רוי. טוב, בכל מקרה... אתה חושב שהוא חוזר מזה? שמע, זה נראה קשה, לא נראה לי הוא צריך לחזור מזה. כאילו, חוזר מסוויסייד, כאילו. כן, בטוח, בטוח. אינקלינג יש רקוברים מאוד גבוה. יכול להיות אפילו שסופר ג'ו, בגלל ששמקס די עושה לו דומינאית עכשיו. כן, אני יכול לראות אותו מחליף אולי לטרי, כי... הוא פשוט לא מצליח להרוג אותו. הוא לא מצליח להרוג אותו, הוא כבר הרבה זמן על האזור 100-130. לא יודע, כזה שבור. כן, אבל... זה גם הבעיה של אינקלינג, כאילו... פיטה פיטה, היא לא... הוא לא יכול להרוג אותו. בטח שיכול. כן. פשוט צריך... וואי, זה היה יפה מאוד. עכשיו, שמקס נראה לי שולט לגמרי. כן, זה היה מובמנט יפה מאוד, ידע לברוח מהאפסמש הזה. וסופר ג'ו נראה די אבוד. הוא פשוט לא מצליח להשיג את הקיל. לא די אבוד, אבל כן. משחק הזה הוא נראה אבוד. כן. נראה שפשוט שמקס הבין. כן, הוא הבין מה עושים פה. גם שמקס חרשן, אז הוא כנראה השתפר מאוד. כנראה השתפר מאוד לאחרונה. הוא רוצה להוכיח את הטוויטר אקאונט סוף סוף לא נכון. איזה טוויטר אקאונט? הוא outplaced Max. אה, כן. הוא רוצה לנצח טורניר ו... כן. הוא מתקרב לזה, הוא מתקרב לזה לאט לאט. פשוט עושה טובות מאוד בזמן האחרון. כבר היה קרוב לזה בעבר שלו כמה פעמים. כן. וטרי. כן, זה מביא למה הוא מחליף, האינקלינג לא נראה כאילו זה עבד בכלל. אתה יודע, מרגיש לי ש... כזה, זה דמות שברגע שאתה כזה מאסטר, עושה לה מאסטר, אתה כבר... אתה פשוט הורג את כולם במכה. לא, אתה פשוט נהיה הכי טוב בעולם. כן, תראה, שמע, רידלס תמיד השחקן טוב, אתה רואה מה עושה עם קזויה, פשוט עושה קומבוים עזועים. אי אפשר לפגוע בו. הוא מנצח את לייט. כן, שמע, הוא מנצח כמעט את כולם, תכלס. את MKLeo כמעט. הוא מנצח גם את MKLeo פעם אחרונה. כן. שמע, דמות מפחידה, יש סיבה שקזויה כזה טוב. אבל בינתיים הטרי עובד די יפה. כן.
כי אתה יודע, אין, אני לא יודע למה, אבל זופרג' הוא פשוט ממש אוהב בטלפילד עם טרי. כן, שמתי לב, טוב פה, הוא ניצח אותי גם פה קודם. טיפות ממש לא אוהב בטלפילד, הוא ממש סופרג'ו. נראה לי זה גם עוזר פשוט לטרי לנחות, בעיקר. לדעתי זה זירה די טובה. אני לא יכול להגיד, אבל יכול להיות זה פשוט קומפורט פיק של סופרג'ו. שים לב, עכשיו סופרג'ו בהובלה גדולה. כן, אבל בעיה שקצת הקמפיק שלו פחות עובד משל קזיו, אבל הוא נפטר מהרייג' דרייב. לא יודע, אבל יכול להיות שגם אם נראה, לא יודע, בוא נראה מה קורה. כי גם בעבר שמקס היה מסתמך נגד טרים, אז הוא... אוי, זה נראה לי הרוג. לא, הוא שורד. לא, זה הרוג. אוי, והוא הציל אותו! כן, חבל מאוד. שמע, טרי, אין לו רקוברי טוב, הוא ימות לגייטס אוף הל בערך כמעט כל הזמן, והנה הביאוט אוף שילד. וואו, זה גדול. מאוד. לא צריך לכוון עם זה, כאילו. לא, רק הבעיה שזה דייטי, והנה עכשיו הביא הרוג. הבי גם הורג. כן, והטרי נראה בטעם כאילו זה עובד יותר טוב. גם, תזכור, שמקס לא יכול להחליף לסנייק נגד טרי כל כך, זה לא מאצ'אפ טוב. שמע, קזיו בטעם עובד זה בסדר. נכון, אבל אני אומר, סתם. כן, קשה להגיד שאני יודע את המאצ'אפים האלה. וואי, וואי. סופר ג'ה, טיפה משחק איזה, וואו, איזה דאבל פרי. זה נראה לי אוטו פרי. לא, לא, זה אי אפשר לעשות את זה אוטו פרי. כן, בינתיים הספוט אוג'ה טק אוכל את זה. לא פעם יתרון קל לסופר ג'ו, אבל זה לא כל... נגד קאזו היה שום יתרון לא משנה, והנה עכשיו קומבו מפס... הטרי הולך טיפה רחוק מדי. באמת שמגניב מה ששמקס עושה פה. משחק את זה מאוד נכון אפילו, הייתי אומר. דווקא בינתיים סופר ג'ו נראה, כי הוא משחק את זה יותר נכון. ועוד פעם הוא בורח ו... אוי, הדש אטק פשוט עבר מעל הפאוורייב! נסה לעשות את האג'גארד עם דאונר מפספס, ותופס אותו עם הג'אבר, אוי, איך כותב שם סנאפבק! חבל מאוד, לא, נראה לי שהוא פשוט... לא, נראה לי, אני כמעט בטוח שזה היה סנאפבק. על הפאוור גייזר. זה חינקות הפוך בכלל לגמרי. זה לא קשור, כאילו היית פה תמיד נסתיים קדימה, אני חושב. והנה עכשיו עוד אלקטריק. עשיתי קצת נזק, אבל נפספס את הפולו-אפ עוד פעם. האפסמיש הכי טוב במשחק. הורג. וואי וואי, מה זה אלקטריק? כן, שמקס לא כל כך מצליח להשיג את הקונברג'נס, ונראה לי הוא טיפה לחוץ עם כל המלאכים היותר מוזרים האלה. לא יודע, נראה לי ששמקס פשוט מנסה לבלבל את סופר ג'ו. אני כבר לא יודע. קצת מוזר. ועוד פעם יתרון לשמקס, והנה עוד פאוור דאנק. עכשיו זה יתרון לסופר ג'ו. אוקיי, עכשיו לא, עכשיו לא. הוא פספס את הלאג' ו-3-0 די דומיננטי של שמקס שמגיע לווינר פיינלס. מגניב. טוב, עכשיו תורי.